שלום כולם, אני נורית פלג וולברג, ואני אשמח מאוד לדבר איתכם, להסביר לכם. אני ילידת שנת 77, בוגרת תואר ראשון ושני במידענות, תעודה בעיתונאות, תעודה בניהול ניו-מדיה וסופרת. אני אשמח מאוד מאוד לבוא אליכם ולדבר איתכם על דברים חשובים באמת, כמו הספרים שלי, על תקופתי כנערה וכמה שסבלתי בשל המוגבלות שלי, על מה שהשגתי, על בכלל האנשים עם מוגבלויות, על החברה ועל השונה. אני אשמח מאוד לעשות זאת איפה שאתם רוצים, בית ספר, ארגון, מוסד, עסק, אני מוכנה. רק תיצרו איתי קשר 052-613-5282. תודה ונתראה בקרוב. ביי.